שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו ביוטיוב ובאתר האינטרנט. נמצאת איתנו רוחמה בן יוסף, זמרת, יוצרת. שלום רוחמה. שלום. קודם כל מזל טוב מגיע לך. אנחנו זמן קצר אחרי לידת בנך ברוך השם. אני רוצה לדבר על הקריאה שמסעירה מאוד את הרשתות, את הציבור בכלל, לגבי הפרדה מגדרית באירועים. עכשיו, את נושאת כן. שני כובעים, גם כובע של אישה דתייה, אבל גם זמרת שמופיעה בפני קהל. אז בואי תשתפי נכון. קצת, איך את רואה את כל הסערה הזו? קודם כל, הסערה הזאת היא כל כמה שנים עולה, או כל כמה פעמים בשנה, סביב כזה מקרה, כזה אחר, אבל בעיקרון, עכשיו אני מאוד מאוד מברכת על זה. מברכת ההתעקשות לשים את זה באיזשהו כתנאי לכניסה לממשלה. אני חושבת שזה משהו מאוד מאוד בסיסי, וזה נשמע לי הזוי שאנחנו בכלל צריכים להתמודד עם התופעה הזאת. זהו, כאילו, במדינה שלנו ראוי, ראוי שלציבור כל כך גדול ומשמעותי, שרוצה לייצר ולצרוק תרבות כזאת, שיהיה לו את האפשרות. אנחנו שומעים את ראש הממשלה, עדיין ראש הממשלה לפיד אומר, איפה הליכוד, אנחנו לא באיראן, מה קורה כאן? פנינה תמנו שטה שאומרת שזו אפליה, כלומר, לא לאפשר לנשים, הרי יש פה עניין של רצון, אז בואי תרחיבי בעניין הזה, שזה לא כפייה עלינו, כן? בדיוק. אז אני יכולה להגיד שבאמת, בחוויה שלי יש פה בלבול מאוד מאוד גדול, אף אחד לא יקפה. אף אחד לא ישנה את מה שקיים גם ככה מבחינת התעשייה של התרבות בארץ, אף אחד לא מצפה ממישהו שלא מעניין אותו להיות בהפרדה, שהוא יוכרח לעשות כך, ונראה פה בהבימה הפרדה ואולם התיאטרון. אני לא חושבת שזה העניין. גם אף אחד לא בא וביקש את זה. הנקודה היא שיש פה ציבור גדול, כשליש בערך מהציבור בישראל, הוא חרדי ודתי. ואני חושבת ש... זה פשוט מוזר ותמוע בעיניי שליברלים ופמיניסטיות וכל האנשים שדוגלים בחופש לזכויות, איך הם בעצמם לא מבקשים את הדבר הכל כך אלמנטרי הזה. אני חושבת שההחרגה של הפרדה מטעמי דת זה החרגה שהיא בחוק עוד מאז שהחוק נכתב. כמובן שגם אני נגד אפליה. אני לא חושבת שיש לפעמים אפליה שהיא מוטעת והיא אסורה ואני נגד. אני חושבת אבל שפה זה משהו אחר. זה משהו שגם המחוקק הכיר בו. שזה מטעמים דתיים, זה מטעמי שמירת הלכה. ועם השנים אני לומדת להכיר ולהכיר בזה ולהכיר את זה. אבל בראש ובראשונה, לפני שאני מתחברת או לא מתחברת, קודם כל, זה משהו שאני שייכת אליו, זה דרך, זה אורח החיים שלי. איפה אם בעולם, אם לא במדינת ישראל, ייתנו לזה מקום, זאת אומרת, ייתנו לזה מקום בתקציבים ויאפשרו גם במגזר העסקי וגם במגזר הציבורי לקבל את העניין הזה. האמירה של אפליה, כשהיא אומרת, חברת הכנסת תמנו שטה, השרה, אפליה, הכוונה שלה שהאפליה היא כלפי אנשים החילוניות. שלא מתאפשר להן להיות בכל מקום. שמענו את השרה ברביבאי אומרת שהיא לא תיתן לזה לקרות בכלל, לא לאפשר את העניין הזה. אני חושבת שיש כאן יוצרות שמתהפכות, מכיוון, האם את, כן. את רואה בזה כפייה כלפי הציבור הדתי? אני רואה בזה אפליה. אני רואה בזה הדרה שלי ושל חברותיי ושל ציבור נשים ענק, את יודעת, אני עובדת בזה במשרה מלאה, אני רואה את הביקוש שיש לזה, האולמות מתמלאים, וגם המקום הזה של יצירה נשית עבור נשים, וגם זה משהו שהוא חוצה מגזרים, זה לא משהו שצריך להיות בהגדרה דתי או חרדי, אני חושבת שגם נשים חילוניות מאוד מבריחות מזה ומאוד נהנות מזה, כשיוצא להם להגיע. אני לא הבנתי את האמירה הזאת, שבעצם נשים חילוניות לא יוכלו להיות בכל מקום. בעיניי יש פה איזושהי נקודה כזאת שקצת נשיח חרשים. ובשנה שעברה אנחנו ניסינו, אני וחברותיי,
ניסינו להגיע לאיזשהו דו שיח עם שדולת הנשים, להיפגש, שזה לא יהיה רק מין כותרות בעיתונים ותגובות במדיה. נשב ביחד ונבין אחת את השנייה, את המניעים, את כל הסיפור, ובאמת עשינו את זה, וזה היה מפגש מדהים. המפגש מלא, מלא כבוד ומלא הקשבה. גם אם אנחנו לא הגענו להסכמה, אני לא מנסה לשכנע אף אחד. אני זאת אני, את זאת את, כל אחת רשאית לחשוב ולחיות את חייה איך שהיא רוצה. אנחנו במדינה דמוקרטית, ברוך השם. אני כן חושבת שצריך לצאת מהתפיסה הזאת, שזה או הכל או כלום, זה משחק אפס כזה, לייצר את זה כאיזשהו דמון, שזהו, עכשיו המדינה הופכת להיות מדינה כמו איראן. אני לא רוצה לחיות במדינה כזאת, כאילו, אני לא רוצה שאף אחד יקפה על אף אחד. אני כן אבל רוצה שמי שרוצה לבחור אחרת, ויהיה לה את האפשרות, יהיה את התקציבים, יהיה לה את המרחב הזה. המקום אולי שמתפספס כאן, זה עניין הרצון, מכיוון שאני שומעת הרבה התבטאויות לכאורה של דאגה. דואגים לנשים דתיות כן. שלא יודעות מה טוב להן ומה בסדר, מה כן. יפתח את אופקיהן, ואולי כופים עליהן מכיוון רבני. אז איך את מתייחסת כן. לעניין הזה כשאת שומעת? טענות של הפטריארכיה, ואנחנו מרוב שאנחנו בתוך זה, אנחנו אפילו לא יודעות עד כמה אנחנו חשוכות ולא יכולות לבחור באמת. שחררו אותי בחיית, אחרות מתוקות שלי, ומוזמנות לבוא לשבת איתי, לדבר איתי ולראות שאני לא יודעת, אני לא חיה חיים שהם לא בכירים. יכולה כל אישה לצייר לעצמה מה שהיא רוצה לחיים שלי. אני משתדלת לתת מקום לבחירה שלי בכל תחום בחיי, וכמובן, כמובן שחיי קשורים באורח הכי עדוק לבקשה, לקיים, להשתדלות, לקיים אורח חיים ששומר תורה ומצוות. ובעזרת השם אני משתדלת לדייק בזה ולהתקדם בזה, וזה משהו שהוא מאוד פנימי ואישי, ואני חושבת שזה דריכה ברגל גסה. שמי שבא ומתחילה להגיד לי שאני מכסה את הראש, או שאני שרה במקומות מסוימים, בהופעות שלי, במקומות מסוימים, אני לא אשיר, שאני מסכנה ומדוקת. אני חושבת שיש בעולם הזה, בעולם הכללי, בעולם המערבי, חוסר היכרות עם המושג קודש, ואני משתדלת שהחיים שלי יהיו רבועים כמה שיותר במושג הזה. קודש זה מושג של, כן, שיש מקומות שהם שייכים לזה, ויש מקומות שלו, ויש זמנים, ויש בני אדם, ויש, זה שייך, זה מושג שהוא מאוד מאוד רחב. במובן הזה שאני, נראה לי גם רוצה בכל ליבי, אבל גם מחויבת, לייצר מרחבים של קודש. אני עושה את זה, גם אם לא ייתנו לי תקציבים, אני מייצרת את זה, אנחנו עושות את זה, אנחנו נלחמות על זה, אנחנו עושות פסטיבלים עצמאיים, אנחנו עושות... אבל אני מרגישה שלאט לאט גם המקומות בעצמם מבינים את האבסורד שבדבר, ואנחנו מגיעים לאט לאט להסכמות ולהבנות, ועובד מאוד מאוד קשה, יש לי חברות שעושות המון בשביל זה, שרון רוטר היא ממש משקיעה בזה המון, אנחנו על זה. אני אצטט לסיום התבטאות של תמר זנדברג, תעני כאילו היא מולך, מעניין אותי לשמוע את התגובה. היא אומרת, אני אישה, ובא לי להיות בכל מקום, לשבת מקדימה באוטובוס, לעמוד איפה שבא לי בהופעה, ללמוד באיזו כיתה שבא לי, וואלה, בא לי לשבת בקורס נהיגה מונעת איפה שבא לי, מי שאני בעיה עבורו, בעיה שלו. אוקיי, תמר יקרה, אני מקשיבה לדברים שככה את אומרת, ואני מבינה אותך, אני מבינה אותך ממש. אני גם לא אוהבת שאומרים לי מה לעשות. ואני רוצה שתביני שמה שאנחנו מייצגות פה ומביאות פה בבקשה הזאת, זה בעצם אנשים שבוחרים אחרת, שיהיה להם את האפשרות. לי בא לנשים, אז שגם לי את האפשרות לייצר ולעשות הופעות לנשים. אני לא חושבת שאני אבוא להופעות שאת רוצה לעמוד בהם איפה שאת רוצה, ואני אגיד לך איפה לעמוד. ברוך השם יש מקום להכל, והכל בסדר, ואני מאוד מקווה שתבואי להופעה שלי. אשמח מאוד. תודה רבה על השיחה הזו. רוחמה בן יוסף. ושמחה. זמרת ויוצרת. תודה רבה, מזל טוב שוב. להתראות. עד כאן, ערוץ טוב, מוזמנים להירשם ביוטיוב, לעשות מנוי ולקבל תכנים שלא תקבלו בשום מקום אחר, להתראות.